הרבה נשים שמגיעות אליי בפעם הראשונה מרגישות מבולבלות, אפילו קצת מבועלות. אם לא לינוי, לא הייתי מרימה גם 4 קילו. בחיים לא זזתי, אני אחת הבטטות. לפני לינוי לא התאמנתי. ניסיתי, לא הצלחתי להתמיד. חלק אומרות לי שהן פשוט מפחדות מאימוני כוח, שאולי זה יגרום להן להתנפח כמו איזה גבר שרירי. אבל מה שהן לא יודעות זה שהגוף שלהן יתעצב, השרירים יתחזקו, וגם הם יראו הרבה יותר אסופות וחיוניות. מה שבטוח, את לא תצליחי להרים את בעלך עם יד אחת. בפיצ'אפ אני מלווה כל אחת ואחת באופן אישי, החל מהאימון הראשון ועד הרגע שהיא עפה על עצמה. אני דואגת שהיא תגיע, שיהיה לה נעים, ברור, מדויק, שאם יש לה מגבלה, פציעה או חשש, אנחנו עושות התאמה וממשיכות, וזה לא משנה אם היא באה פעמיים או 9 פעמים בשבוע. היא תמיד מרגישה שרואים אותה, כי זה לא עוד סטודיו, זה בית. יש פה הוואי של חברה, ימי הולדת, מזכירים אותה, מאוד מפרגנים גם. זה מאוד מאוד קטע שיש פה. זה סיפוק אדיר, אין תחושה יותר טובה מזה, ולא לפחד, באמת לעשות את זה, לא לפחד. אז אם את מחפשת מקום שיראה אותך באמת, את מוזמנת לכאן לאימון ישראל.